עשיתי תאונה והיו לי בעיות בגב, כאבים ברגליים, וסבלתי שנה שלמה. הגעתי לדוקטור דרימר לאשקלון, באתי עם הניירת ואני בוכה. ואני אומרת לדוקטור, אני כבר לא מאמינה לכלום. הוא אומר לי, מפה את רק תצאי מחייכת. הוא אומר, זהו, סיימנו, תבואי מחר לירושלים. אחרי שהגעתי לירושלים פעם שנייה, יצאתי משם, חבל הזמן, מרגישה טוב, מחייכת ומרוצה מהחיים. ומאז אני מחלקת את הטלפונים של דוקטור דרימר. מלא אנשים אני שולחת, וכולם מרוצים, ואין עליו. אני כבר 11-12 שנה איתו ביחד, ואני מרוצה מאוד. וממליצה, בלי כאבים, בלי כדורים, בלי זריקות שקיבלתי בכמויות, אני חיה ונרשמת והכל פיקס.